היום הזה חזרנו, בדקות שנותרו לנו נטייל קצת. רעיה שורקי, מנהלת חטיבת קהל וקהילה ברשות הטבע והגנים. רעיה, שלום לך. שלום וברכה, חג שמח. חג שמח. רעיה, אז בואי נסכם קודם כל את החלק הראשון של חול המועד מבחינת כמות של מטיילים. סך הכל ימים יפים בטבע, מה? נכון, היה חג מצוין. היום היו לנו מעל 60 אלף מבקרים בשמורות ובגנים. Mm-hmm. אגב, עדיין הציבור ממשיך להגיע ולבקר. האתרים שלנו פתוחים היום. אפשר לשעות בהם עד שעה 5, ואנחנו מאוד שמחים לראות את עם ישראל פוקד את האתרים שלנו, ושמחתי גם לראות תיירים, יש לנו בארץ גם תיירים. אז הם בהחלט נהנים מהפעילויות שלנו, הם מתרגשים מהסוכות שיש בכל האתרים שלנו. זה באמת חגיגה של הציבור ושל הטבע. כן, איפה בעיקר, איפה האתרים המרכזיים? מה האתרים המרכזיים? האתרים המרכזיים, תלוי באיזה יום ותלוי במזג אוויר, אבל בגדול בצפון הציבור מאוד אוהב את שמורת הבניאס ואת אלדן. יש לנו המון מבקרים בחורשת טל. אם אני מדרימה קצת, אז קיסריה. אתמול הייתי בקיסריה, היו שם מעל 4,000 איש, בפעילות נהדרת לאורך ההיפודרום של קיסריה. אם אני מדרימה, אנשים מאוד אוהבים את אפק ירקון במרכז, את גן לאומי בית גוברין, ובדרום אנשים בחג הזה הגיעו למצדה, לשמורת עין גדי, וכמובן, לממשית, שם יש לנו שוק נבטי, מקסים, ססגוני, מי שלא ראה הפסיד, עדיין עוד אפשר להגיע. נהדר, חג טוב, אנשים מטיילים. יפה. רעיה, זה מסתכם רק בטיולים כאלה חד יומיים, או שיש גם ממש אנשים שעושים את הלילות בטבע, ישנים? אז זה חג הקמפינג, אין ספק. הרשות מפעילה 23 חניוני לילה בכל הארץ. החניונים שלנו מלאים. אנחנו מקיימים פעילויות לציבור שלנו אצלנו גם בערבים בחניוני הלילה, ובעיניי זה אחד החיבורים הכי יפים והכי משפחתיים של הציבור לטבע. טוב, שאלה אחרונה, שאלת השאלות, איך מתמודדים עם המשך ימי החג בהנחה שיהיה לנו גם גשם פה בשם? אם אני יכולה, רוצה להמליץ על שלושה אתרים שמתאימים גם אם יורד זרזיף של גשם, אבל לא להתרגש. כן. אז בצפון, ביומיים הקרובים, מחכה לכם בגן לאומי מדהים ליד קריית טבעון, גן לאומי בית שערים. שם נמצא מקום מושבה של הסנהדרין בזמן נדודיה בגליל, מקום קבורתו של רבי יהודה הנשיא. מחכה לכם פסטיבל של המשנה ביומיים הקרובים, הציבור מוזמן. אם אני מדרימה קצת, סיפרתי קודם על ההירודיון, 20 דקות מירושלים, מקום ארמונו וקבורתו של הורדוס, הר ההורדוס. יש מסע תיאטרלי חופר, אנחנו קוראים לזה, סיור בעקבות דמויות שמספרות את הסיפור הנפלא של תקופתו של הורדוס, תקופת בית, שלהי בית שני, עם סדנאות ועם הפעלות. ואם ניסע טיפה יותר דרומה ולא כל כך רחוק, בגן לאומי בית גוברין, שהוא אתר מורשת עולמית, בתוך מערות הפעמון של גן לאומי בית גוברין, מחכה לכם מוזיקה, מקהלות זמר. זאת חוויה בלתי רגילה לשבת במערות הפעמון הנפלאות של בית גוברין, ולשמוע ולהצטרף לשירה ולמוזיקה. אז אם יורד קצת גשם, לא צריך להיבהל. כל המקומות שהמלצתי זה מקומות שהם בתוך מחסות טבעיים. נפלא. הציבור מוזמן, ישמח לארח אותו, ופרטים נוספים אפשר לראות באתר רשות הטבע והגנים, שם נמצא כל המידע. מחכים לכם. רעיה, תודה רבה. שיהיה חג שמח. בבקשה, גם לכם.